חיי שרה היא פרשה שאנחנו מאוד מאוד צריכים לקרב אותה אל ליבנו, כי כיוון שאנחנו נמצאים בספר בראשית שהוא מקום גילוי השורשים, כמו באדם אחד, ואנחנו מנסים להבין את הפנימיות שלה, ומנסים לנתק ולהפריש את עצמנו מהקריאה של העיניים הגשמיות שלנו כסיפור או כמשהו שהתרחש, זה לא משנה אם זה התרחש או לא. זה תמיד מעיד על התהליכים הפנימיים האפשריים בנו כרגע. מדוע אנחנו צריכים לקרב את הפרשה הזו חיי שרה? כי היא השלב שבעצם מאפשר לאותה לנשמה להתחיל למצוא את הקול שלה, את התפילה. היא שורש מושג התפילה. חיי שרה זה השיח, הרי שיח. הרי היכולת להרגיש ולהתקשר אל אותו כוח שמניע את חייה ואת הסתלקותה של הנשמה. ולכן חיי שרה מתחיל בעצם בהסתלקותה, במותה של שרה. והיו, זאת אומרת, למה לא פותח חיי שרה היו, או היו ימי חייה, אלא מתחיל בויהיו, שהוא ההיפוך. ויהיו חיי שרה 100 שנה, ו20 שנה, ו7 שנים. 100 מקטין לנו, אומר שנה. 20 עדיין מקטין לנו, אומר שנה. 7 שנים מגדיל. זה אומר שמי שמקטין את עצמו בפני הבורא, הבורא נותן בו הרבה הבחנות, הרבה שינויים. זאת אומרת, החיים שלה היו להביא את הענווה או את לפנות את עצמה כחלל שהוא פנוי אל הבורא, מכוח בינה שהוא 100, מאות מדבר על בינה, יחידות מדבר על מלכות, עשרות מדבר על זרנפין, ומאות מדבר על בינה. זאת אומרת, שלושת הכוחות האלה שאנחנו מדברים עליהם, נפש, רוח ונשמה. אז הנשמה, שהיא בעצם אותו זיהוי של השפעה, מה היא עושה? היא מחפשת בעצמה את אותה תכונה, ולכן היא מפנה את עצמה במידה שלמה מרצונות הקבלה שלה. באיזה אמצעים? באמצעים שהיא משפיעה על האחרים, שזה 20, מה שדיברנו עליו, אור ישר ואור חוזר, שזה כל עניין זה רמפין, שהוא בעצם מושך חוכמה כדי שיהיה כוח להשפיע. Okay? זאת אומרת, הוא מושך אור ישר כדי שיהיה לו כוח להשפיע אור חוזר, וזה הכלי החדש שלו. ולכן יש הרבה מאוד שינויים שהולכים ומתגלים בתוך הנפש, זאת אומרת, בתוך הכלי, בתוך המלכות. מה ששרה אומרת זה ויהיו, זאת אומרת, גם לעתיד לבוא, כן? מה ששרה משאירה בהסתלקותה לכל כלי הנשמה, כי היא כלי נשמה, רצון, שלתוכו נשמה דנשמה, אור החוכמה יכול להתפשט, היא בעצם משאירה לכל מערכת הנשמות את אופן העבודה. ועכשיו בפרשה שנקראת חיי שרה לבריאות, כל מה שאנחנו שומעים זה דווקא על רבקה. Okay? זאת אומרת, אנחנו שומעים על אותו כוח, שוב, כוח נוקבה, כוח הכלי, כוח הרצון, כוח ההכרה בחיסרון, כוח ההכרה בהכרחיות. אנחנו עכשיו מסתלק מהגילום של שורש, ומגיע לידי ביטוי בתוך הרוחניות שנקרא רבקה. זאת אומרת שברבקה מתגלם כל הכוח לקבור את הרצון לקבל. ומצד שני, לקרב אותנו, ליצור קרבה
אל, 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 אל אותו כוח שנותן לנו את הכוח לקבור. ואנחנו רואים, ההתפתחות של הפרשה הזו, זה קודם כל, והיו חיי שרה. מה הם היו ואיזה הכרה היא נתנה לכל הנשמות בהסתלקותה, ואחר כך כל העיסוק הוא בקבורתה. כן? במקום שבו אברהם, אוקיי, אותו כוח בנו, מחפש את הקניין, שיהיה קניין, מאפרון, ממה שהוא אפר, אין לו חשיבות, הוא קונה ממנו את החשיבות של הקבורה. הוא קונה ממנו ב-400 שקל, בכל ארבע בחינות של הביטוי של בינה, בתוך התהליך הזה. כדי להיות מסוגל לשים את הגוף הזה, את הרצון להשפיע, את הרצון של הנשמה למצוא את הזהות האמיתית שלה, הוא בעצם שם את זה במערת המכפלה. מה זה מערת המכפלה? מערת המכפלה זה אומר שהחיבור בין מלכות לבינה, מה שנקרא צמצום בית, עליית הרצון שלנו אל הבינה, אל האצילות, אל תכונת הבורא, מכפילה את הרצונות. כי משני רצונות של חפץ חסד, רצון להשפיע ורצון לקבל לעצמו, נעשים ארבע. ולכן כל האבות שלנו, היא מתה בקריית ארבע, צריך לשלם 400 שקל כסף, כיסופים, כדי בעצם לשים אותה באותה מערה, באותו מקום, שמכפיל ומאפשר לרצון לקבל להתערבב בבינה, ולבינה להתערבב במלכות. זאת אומרת, אנחנו מקבלים מרצון להשפיע, רצון להשפיע על מנת לקבל, מרצון לקבל לעצמו, אנחנו מקבלים רצון לקבל על מנת להשפיע. ומערת המכפלה הזו, בעצם, שמה יקברו כל האבות והאימהות, זאת אומרת, באפשרות הזו, שמה הם בעצם יוכלו לנהל ולבקש את ההתקרבות הזו שתכפיל את הרצונות, זאת אומרת, תיתן להם את התהליך הזה של איך אפשר לקבל את צורת הבורא, את צורת העליון, את צורת האור עלינו. זאת אומרת שבתוך זה יש את הצורה של מה אני צריך להרחיק מערת המכפלה, ומה אני יכול, איך מהאור הישר, שיש לי כוח לדחות אותו מעצמי, שזה כוח הדחייה, כוח ההשפעה, אני יכול לעשות כלי חדש, אור חדש, שממנו, איתו אני יכול לקבל בעל מנת להשפיע. אז בעצם אפשר לומר שהכוח ששרה משאירה לנו הוא תשתית, התשתית של התפילה. כאילו התשתית של ההכרה, מה תפל, זאת אומרת, מה הוא הפללה, איך אני מפליל ולא משתמש ברצון לקבל שלי, ולמה אני מקווה. ועכשיו אנחנו נראה את האופן שבו מתגלה לנו רבקה. היא מתגלה, והמבחן שלה נעשה על בחינת החסד. כן? זאת אומרת, האם היא תהיה מוכנה, אליעזר מבקש סימן, אם תצא נערה, קודם כל, למה לא, אם לא תבוא נערה, למה תצא? תצא, אומר לנו הזוהר, שבאמת היה בכוח שבו היא יכלה לצאת מהשליטה שהייתה על בני משפחתה, זאת אומרת, על הסביבה שלה, אל מקום אחר, אל העין, אל הראייה, אל עין המים, אל עין החסדים. היא יוצאת להשקות. אז אליעזר מבקש סימן. שאם הנערה הזו תשקה אותו ואת הגמלים, למה זה כל כך חשוב שהיא תשקה את הגמלים? ולמה, מה הוא בוחן? הוא בוחן את מידת ההשתוקקות שלה לחסד, לחסדים. ולא רק שהיא תשפיע לבני גילה, מה שנקרא, לבני אדם, למה שהיא מזהה כאנוש, אלא היא גם תשפיע לבהמה. וגמל הוא הדרגה הכי נמוכה של הבהמה.
גמלים בדרך כלל מתייחס ל... לא רק, למרות שהם, הם, איך הם קשורים, הם מעלים גירה והם לא מפוסים פרסה. זאת אומרת, שיש להם את ה... זה בהמות שיש להם השתוקקות לעלות, אבל הם לא מסוגלים לעשות הבדל, להפריס פרסה, לראות את ההבדל בין גשמיות לרוחניות. זה אומר שהם הכי קרובים להמתה של הרוחניות מצד אחד, אבל כן יש בהם איזושהי השתוקקות. זאת אומרת, כשאליעזר, שהוא השליח של אברהם, צריך עכשיו לבדוק מה יש לכותו. בוא נשמע את, את האופן ואיך אנחנו מבינים בעצם, איך אנחנו צריכים להבין בתוך אדם אחד, בתוך התהליך שלנו, מה המשמעות של החסד, אחרי שהוא מבין את הצרכים של הגבורה, של יצחק. הוא לא מאפשר לגבורה לצאת מגבולה וללכת אל המקום. הוא אומר לה, את תישארי במקומך, ויבוא הרצון ויעלה אלייך. שזה כל צורת העבודה שלנו. צורת העבודה שלנו זה לא לקחת מן המקום, אלא בעצם לתת לרצונות לעלות אל יצחק, לעלות אל הגבורה, שמאיפה יוצאת גבורה? מבינה. זאת אומרת, לכן אומרים, קוראים ליצחק בן שרה, לא בן אברהם. הוא בעצם ההמשכיות של אותה, של אותו כלי נשמה, שעכשיו, אחרי שהוא הכנע את עצמו בעקדה, והתקלל בחסדים מתוך בחירתו, הכוח הזה, הוא צריך להישאר במקומו כלול בחסדים, ורצונות אחרים צריכים לעלות אליו, שהם רצונות הקרבה, שיודעים גם להשתמש בגבורה על מנת לקבור או לא להשתמש ברצונות קבלה. ככה תבוא רבקה. זאת אומרת שבשליחות הזו, גם השאלה, למה אברהם לא לוקח ליצחק אישה או נשים, זאת אומרת כלים מבנות הארץ? זה הארץ הקדושה. למה הוא שולח את זה למקום שממנו הוא נשלח? הוא שולח את זה אל המקום שנאמר לו, לך לך משם. לשם הוא הולך לחפש את הכלים, את הכלי נשמה, שיעלה כדי לעלות אותו לתיקון אל יצחק. Okay? אז נשמע את, את הדיבור, קודם כל שנבין שעל זה מדובר. Okay? ואברהם, זה פרק חף ד' בפרשת חיי שרה, כן? ואברהם, זקן, בא בימים. החסד שלו היה כל כך גדול, שכל יום הייתה בו נוכחות של הבורא, של ההערה, זה נקרא, הוא בא בימים. והשם ברך את אברהם בכל. בכל זה בעצם... אם אתם תעשו את החיבור, כן, הגימטריה של בקול, זה בן. זאת אומרת, בן זה שם של מלכות. בון. זאת אומרת, זה תולדה של כלי מתוקן. זאת אומרת, השם שלו, של הבת שלו, קראו לה בקול. אוקיי? הבון שנולד. או הבן הזה. Okay. אחרי שהייתה הברכה הזו, ויש לו את הכל, והוא נתן את כל אשר לו ליצחק, זאת אומרת, את כל החסדים, ואת את העירוב הזה, את היכולת הזו, להיחד בין חסד לגבורה. ויאמר אברהם אל עבדו, זקן ביתו, זקן, זה שוב, נוטריקון, זה קנה חוכמה, זקן ביתו המושל בכל אשר לו, שים נא ידך תחת ירחי. למה זה מקום השבועה? כי זה מקום הברית. זאת אומרת, שים נא את הרצון שלך במקום שבו אני התחייבתי והבורא התחייב לי, ואתה עכשיו שותף לחוזה הזה. ושים ידך, יד זה תמיד רצון לקבל, תחת ירחי, תחת שליטת הברית הזו שיש לי עם הבורא, החוזה הזה, אוקיי?
בזרעי ייקרא כל מערכת הנשמות שמאפשרת תיקון עבור מה שיקרא ישראל, זאת אומרת מערכת הנשמות שמאפשרת את התיקון בעבור כל אומות העולם, שזה כל הרצונות באשר הם. Okay. אז תחת השבועה הזו, אתה תשבע לי למלא את שליחותך. תחת, לא תחת רצוני והצורך שלי, אלא כל השליחות שלנו. לכל מקום שאנחנו הולכים ומדברים ומחפשים כלים, מחפשים בין אם זה בתוכנו, מה אנחנו חווים מחוץ לעבודה, איך אנחנו צריכים להביא את זה חזרה אל תוך סביבת העבודה, תחת החוזה הזה, החוזה של הברית שיש לנו עם הבורא. זה האליעזר, כן? העזר לעבד, עבד עבדים כי הוא משורש כנען, עבד עבדים זה החלק בנו שצריך לשרת כל הזמן את להביא את כל אותם רצונות, להביא אותם, לתת להם את הכוח, להזמין אותם כדי לעלות אל המקום הזה שבו הם יחוו את הגבורה, את התיקון, את היכולת להתגבר על יצרם, על היצר של טבע הרצון לקבל לעצמו. אז זה בעצם האופן שבו אנחנו צריכים להבין את ההזמנה שעכשיו עולה, יכולה לעלות בנו, אחרי הסתלקותה של שרה. זאת אומרת, צריך להביא עכשיו כלי אחר שבו השכינה תוכל לשכון, כי שרה הייתה כלי השכינה. כן? היא כלי בינה, היא הכלי שמאפשר לאור לשכון בו. למה? כי מה שהיא עשתה, היא נתנה לנו את השורש של איך לפנות חלל, איך לפנות מקום לבורא. Okay? אז עכשיו עולה, אם זה הסתלק, עכשיו עולה הזמן של הכלי החדש, ותחת איזה חוזה צריך להערך בנו ההזמנה של הכלי החדש. Okay. אז תחת החוזה של תחת ירחי, והשביעך בהשם, אלוהי השמיים ואלוהי הארץ. זאת אומרת, הטבע הוא אותו מתאם בין טבע השמיים וטבע הארץ. זה החוזה שיש בין השמיים לארץ, החוזה הפנימי בין רצונות הקבלה לרצונות ההשפעה. תחת החוזה הזה, אשר לא תיקח אישה לבנים מבנות הכנעני, אשר אנוכי יושב בקרבו. כי אל ארצי ואל מולדתי, אשר אמרו לי, לך לך משם, תלך ולקחת אישה לבני ליצחק. זאת אומרת, כלים שבעצם צריכים לעשות את אותו מהלך שאני עשיתי, לצאת ממקומם כדי להצטרף אל המקום הזה, אל הרצון המתוקן, כדי שנוכל להפוך אותו מרצון של כנען, עבד עבדים, לרצון של בן, שנקרא ישראל. Okay? והוא שואל אותו העבד, אולי לא תובע האישה ללכת, אולי הרצון שלנו לא רוצה לעלות, לא רוצה את העלייה, אלא להפך, רוצה לגרור אליו, לא תובה האישה ללכת אחרה אל הארץ הזאת. אז מה אני צריך לעשות? השב השיב את בנך אל הארץ אשר יצאת משם? זאת אומרת, האם יש יכולת פעולה כזו שבעצם אנחנו נמשוך את העליון אל תוך הרצונות לקבל על פי התנאים של הרצון לקבל? זו תשובת אברהם של עולם חסד ייבנה. ויאמר אליו, ישמר לך. זה מה שאנחנו צריכים לשמוע, להישמר מהמקום הזה שבו אנחנו מושכים את הרוחניות לתוך הגשמיות. ישמר לך פן תשיב את בני, את התולדות של ההשפעה של הרוחניות אל הגשמיות. ואז הוא נותן סימן. סימן באותו כוח רבקה שמקרבת בחסדים שלה, ועדיין הנקודה המכריעה זה נשאל את פי הנערה. זאת אומרת, בסופו של דבר הבחירה היא מפי הרצון, אם באמת יש בו את ההתעוררות שהגיעה אליו מהעליון, הוא צריך לבחור ולומר, אני באמת מוכן ללכת אל העליון ולא לגרור את העליון אליי. למרות שכל המשפחה שלי וכל הסביבה שלי
רוצים ומנסים להשפיע עליי אחרת, שאני אגרור את הרוחניות, את העליון אליי, אני הולכת לקראתו. והמקום הפגישה היא מה שעושה יצחק, איך הוא בעצם מממש את, את שרה. הוא יוצא לשיח, לשיח בשדה. זאת אומרת, הוא הולך למקום שבו הוא מרגיש שהוא יכול למצוא קשר, הוא מחפש את הקרבה, והקרבה באה אליו, נופלת מן הגמל, הוא מכסה את פניה בצעיף, okay? זאת אומרת, מסתירה את עצמה, משום שהיא מבינה בעצם את העליון שהיא הולכת להתחבר איתו, והדבר הראשון שהוא עושה, הוא מכניס אותה אל המקום של שרה. הוא מכניס אותה אל המקום של השכנה. לא רק זה, נאמר במדרשים שמאז ששרה הסתלקה, אברהם לא נכנס אל האוהל, רק יצחק. הוא נתן את אשר לו, אברהם. רק יצחק נכנס, כי שם הוא מוצא את סימני השכינה, ולשם הוא מביא את רבקה. ואם רבקה, בעצם בנוכחות שלה, ברצון הזה, תהיה כלי לשכינה, הוא אוהב אותה. אז יש ויואביה, כי הוא רואה בה את תבנית צלם ודמות אמו, זאת אומרת, תבנית וצלם הבינה של ההשפעה. אז כל המהלך הזה הוא הבנה של מה צריך להתקרב למה. איך אנחנו נושאים תפילה, והתפילה הזו נקראת תפילה, שבעה ודמעה. וזה בעצם המערך של בעצם, שנותן לנו את כוח לקבור, לא להשתמש ברצונות, לפנות את עצמנו ולעשות את המהלך של הבקשה מתוך ההכרה במצבנו, במצב הרצונות שלנו, לבקש העליון ייקח אותנו למקומו. זה נקרא לעלות מן, וזה נקרא הצעד הראשון שנותנת לנו פרשת חיי שרה, על איך בעצם לא להשתמש ברצון לקבל, ואיך לבקש את התנועה אל העליון. Okay? רק אם את יכולה לחדד זכר ונקבה. Okay. בכלל זכר ונקבה אנחנו מפרידים בין ביטוי של רצונות. דחר זה כוח ההשפעה, ונוקבה זה כוח הקבלה. החיבור חייב להיות, כי גמר התיקון הוא קבלה, היכולת לקבל ועל מנת להשפיע. זאת אומרת שבעיקר הכלי מתקן את עצמו. זאת אומרת, הכלי מתקין את עצמו, מחבר את עצמו באופן כזה, שיהיה בו את ההטבעה של יכולת ההשפעה. Okay? זאת אומרת שכל כלי מתוקן הוא דחר ונוקבה יחד. אבל כל כלי כנשמה מתחיל כנוקבה. מה שמתעורר בתוך הנוקבה, מה שמתעורר בתוך שרה, ההכרה בצורך, מיון הצורך, נתינת שם לצורך, התפילה שנולדת על הצורך בחיבור. כל נשמה היא נוקבה, ביסודה. והיא עוברת מנוקבה לדחר, לרצון להשפיע, ומעד לרצון לקבל ועל מנת להשפיע. Okay? אז היא עוברת מהמקום שהיא רק מזהה את החיסרון, אל המקום שבו היא מזהה את היכולת שלה לנוע עם כוח השפעה, כדי שהוא יטביע את עצמו את תכונותיו בה, עד שהיא בעצם נעשה את מקום החיבור של דחר ונוקבה. אז פה אנחנו בעצם רואים לאיזה דרגה הבשילה שרה, ובמובן של ההסתלקות שלה, איך היא מאפשרת את רבקה. אנחנו יכולים להסתכל שבשרה, בחיי שרה, יש לנו את השורש של ישראל. כי שריתה, שמו של ישראל ניתן לו, של יעקב, שזה קו האמצעי, שזה הקו שמחבר בין נוקבה לדחר, בין הרצון לקבל להשפיע, מתחיל פה. חיי הישר, זה חיי שרה. זאת אומרת, היא השורש של ישראל, שהוא יכול לשרות עם אלוהים ואדם, עם הרצון לקבל ועם הרצון להשפיע.
אבל היא האימא הגדולה שלו. אוקיי? אנחנו תמיד לומדים על האבות, אבל מי שמנהיג את כאילו הכוח של הצורך, הוא האימהות. אני לא הבנתי מה קוברים. מה קוברים? כן. קוברים את אותו גוף, זאת אומרת, את אותו רצון, שבעצם צריך לעבור את לרכב, למה שאנחנו מוצאים מהרצון לקבל. אנחנו שמים את הרצון לקבל במצב של קבר, זאת אומרת, במצב שהוא לא בשימוש. זאת אומרת, כל רצון שמתגלה בך, אני צריכה לעשות הבחנה. איזה מהרצונות שמתגלים בי, אני לא יכולה להשתמש בהם ברוחניות, כי מה שהם רוצים זה רק לגנוב מהרוחניות, אז אני אומרת, אני אותך קובר, לא משתמש בך, ואלה מהם שכן עדיין נמשכים ומוכנים לצאת ממקומם ולבקש שיעלו אותם וישנו את טבעם. זאת אומרת, אלה מן הכוחות שבי הם כיסופים ונכונות להכניע את עצמי לעליון, ואלה מהם אני לא יכולה להשתמש בהם. אז בשם רבקה יש לנו כאילו את החיבור, מאיפה היא יוצאת, מה היא מחפשת, והיא מחפשת למה להשפיע. והנכונות שלה, אחרי ששואלים את פי הנערה, ללכת, לצאת ממקומה, זאת אומרת, לצאת מתפיסת המציאות שלה, מהביטחון שלה, אל מה שהיא לא מכירה, אבל נראה לה העליון שאליו היא רוצה להיצמד. כן? שאיתו היא רוצה לעשות את חייה, לבנות את חייה. Okay. ולכן היא נכנסת אל אוהל השכינה, אל החיבור במערכת השכינה, שמאפשר שירות להשקות את הנשמות, גם אלה שהם עוד, שהם בצורת בני אדם, וגם כאלה שהם עדיין בצורת בהמה. אני רוצה לקרוא לכם שתי אותיות בזוהר, על מאמר והנה רבקה יוצאת, אחד, זה אות רש חף דלד, זוהר חיי שרה, okay. רק האות הזו כדי לחבר אותנו אל שפת הקבלה. בוא ראה, תחזי, והיא הוא תרם קילה לדבר אליעזר, והנה רבקה יוצאת. יוצאת? בא, היה צריך לומר, כמו והנה רחל ביתו בא, וכתוב יוצאת ואומר שזה יורה, שהקדוש ברוך הוא הוציא מכל אנשי העיר, שכולם היו רשעים, זאת אומרת, שתפיסת המציאות שלהם הרשיעה את הבורא, ורבקה יוצאת ונפרדת מכלל בני העיר, שהייתה הצדקת, ותרד העינה, ירדה אל העין, כתוב עם ה' והוא סוד, כי נקרא לה שמה בעירה של מרים, בעירה של מרים זה בעיר התורה, שהוא סוד הנוקבה, דזרנפין, בעת שמאירה בהערת חוכמה. ומשום זה כתוב העיניים, היי, הרומזת על הנוקבה שהיא סוד היי תתאה בשם הוויה. שגם העינו הוא מלשון עיניים, שהוא שם החוכמה, שהוא שם החיים. היא מחפשת את המקום שנותן חיים. אז היא יוצאת מכל אותם רצונות, מהסביבה שמקיפה אותה, כי היא לא מרגישה שהסביבה הזו נותנת חיים. Okay. Okay. אז רציתי לחבר אותנו, מתי היא יוצאת בהרגשה של חיסרון בערב, שהיא מרגישה חושך. Okay. ועכשיו תראו איך מתחיל עניין התפילה. אנחנו עוברים לאות רש חף זין, אני רוצה שנקשיב לאופן שבו הזוהר פותח את המאמר שנקרא תפילה, שוואה ודמעה. הוא מתחיל ברבי שמעון הווה עתי לטבריה. רבי שמעון היה הולך לעיר טבריה. בטבריה מטהרים מתים. העיר הזו, שם העיר, שהוא שם היישוב, שהוא מקום בתוך הארץ שרוצה להשפיע, מה שעושים בטבריה, אומר לנו הזוהר, מטהרים מתים. זאת אומרת, שרבי שמעון נכנס עם הזוהר אל עניין הקבורה בשם רבקה. מה עושה העניין הקבורה?
למה הוא הולך לטבריה בפרשת חיי שרה? כי הוא הולך אל מה שהמתים, הרצונות לקבל, שמנותקים מהאור, איך לטהר אותם כדי לקרב אותם אל האור. הוא הולך לעשות רבקה, לקבור את אלה, את הרצונות שלא מסוגלים, ולקרב את אלה שכן מסוגלים. זה האופן שבו הזוהר מבקש מאיתנו לקרוא את זה מתוך חיבור אל הסיפור של הנשמה בתורה, ואיך זה מתבטא בנו, מה אנחנו צריכים לעשות. אנחנו צריכים ללכת עכשיו, לא לטבריה, ואם עכשיו מישהו היה קורא את זה בידיים ורגליים, אז הוא אומר, בוא ניסע לטבריה. לא, בוא ניסע לטבריה הפנימית, למקום שבו באמת אפשר לעלות מהכינרת, שהיא כוח הגבורה וכוח במיקום שלה. היא המלכות שעלתה לבינה, כי מלכות בלי בינה זה ים המוות, ים המלח. אם הולכים לטבריה, עולים לבינה. אז אנחנו צריכים ללכת לבינה, לכינרת, אוקיי? לים שאפשר ללכת עליו, אוקיי? כי שם פועל גם גבריאל. עכשיו אנחנו צריכים, כמו שאנחנו צריכים להתנתק מהסיפור כאילו שהייתה איזו אישה, רבקה, שבאה להשקות איזה גמלים, אנחנו צריכים להיפטר עכשיו מתפיסת המציאות שלנו שטבריה היא מיקום גיאוגרפי, ולראות איך הרוחניות קבעה בענף שלה את הצורות הגיאוגרפיות. אז רבי שמעון עולה אל טבריה, עולה אל הכנרת כדי לטהר שמה, כמו שאמרנו, זה תפילה, העלאת מן. להוציא את רבקה, להוציא את הכלי מהתפיסה של הרצונות לקבל לעצמה, מהמקום הגרוע ביותר, ואיך להעלות אותו לבינה. איך ללכת לטבריה. עכשיו נראה מה הוא רואה שם. רק האות הראשונה. רבי שמעון היה הולך לעיר טבריה והיה עמו רבי אבא. מי היה איתו? רבי אבא זה הכותב. הצורך של כל הנשמות לעתיד לבוא, להבין את הזוהר, הלך איתו, שהוא נקרא רבי אבא. היכולת לקבל ממה שהכתר רבי שמעון אומר, ולכתוב את זה כך, שאנחנו במאה ה-21 נוכל לקרוא את זה, ולמשוך את החוכמה כדי לעשות את הפעולה של לעלות לטהרה. אמר רבי שמעון לרבי אבא, נלך, כי אנו רואים שאדם אחד יגיע אתה אלינו, ודברים חדשים בפיו שהם דברי תורה. אמר רבי אבא, כבר יודע אני שבכל מקום שאדוני הולך, הקדוש ברוך הוא שולח לו מלאכים עפים בכנפיים שישתעשע עמם. בכל מקום, בכל זירת גילוי שהכתר הזה, הנשמה הזו הולכת, הקדוש ברוך הוא שולח לו כוחות שיכולים, שיש להם כוח עלייה ושיש בהם גם את הגילוי, כי יש להם כנפיים. הם מכסים משהו שרבי שמעון יכול לגלות ולהשתעשע בו כדי להביא את כל הגילוי הזה לדרגת יצחק. זאת אומרת, לשמחה של גמר התיקון מהליכה לטבריה.